אנחנו מתביישים. בואו! יאה! קומון! אני חייב לזוז ולא מוצא סיבה טובה, מסתפק בנדידה למחשבה, שם אני פותח מעלי את הווילון. קח את זה! אבא חוץ רומץ שיום יפה היום, לא קונה את השקרים של החלון, מה עדיף לשקוע במציאות של סלון. והזמן נמרח ואני נמשך למלך במבצר של קריות. כולם אומרים אולי תקום ותזוז כבר, אם אפשר לשבת אז למה לעבוד, הם ממשיכים אולי תצא ותחיה קצת, אני רוקד רק שבא לי לרקוד, הם מתעקשים בסוף אתה תשתגע, אז לפחות זה יהיה עם ריפוד, הם מתיישבים טוב תן לנוח לרגע, יושבים במשרדים שלהם, הם לא שורדים בלי המחשבים שלהם, שכל ג'יגה ביט שהם נוגסים מהם יורד ישר לתוך הסים שלהם. גם אני מנהל אורח חיים ישבני, גם אני מנהל אורח חיים ישבני, מגלגל לו צמיחה של שאיפות, מתבקסל ובוגד בכי תמונות אהבות שלא יודעות שאני קיים, לא יודעות שאני קיים, וגם את בטוח שזוכר אותך, ואת המגע של המסך שלך מתמסד עוקב אותך יותר מאת כולן. והזמן נשבר ואני נשאר, אף פעם לא מגיע למחר. כולם אומרים קח את עצמך בידיים, ניסיתי אבל הם נרדמות כל הזמן, הם שואלים מתי אתה תתבגר כבר, היה לי תאריך אבל איבדתי את היומן, הם לא עוזבים זה ייגמר בטרגדיה, תמיד רציתי לגמור ביוון, הם מקנאים אם רק הייתי כמוך, אז היית אומלל באותה מידה, רק במקום במשרד אצלי בדירה יושב ומשמין את החיים שלך, לא כל אחד יודע לנהוג על ספה. גם אני מנהל אורח חיים ישבני, גם אני מנהל אורח חיים ישבני. אתה הולך לבית הספר, הם רוצים שאתה תשב, אתה נפגש איתם לבירה, הם רוצים שאתה תשב, אתה עומד ברחוב עם שלט, הם רוצים שאתה תשב, הם לקחו אותך לכנסת כי בסוף אתה תשב, והמטוס יתרסק, תחקור ותשב, הספר מסרב, תחקור ותשב, הפסיכולוג מפהם, תשלב ותשב, ובעוגה עוגה עוגה אתה תקום ואתה תשב, אתה תקום ואתה תשב, אתה תקום, קומו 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 קומו, אף אחד לא קם, אני מנהל אורח חיים ישבני, גם אני אורח חיים ישבני, גם אני מנהל אורח חיים ישבני. Show me some asses.